שלום לכולם. הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי הנושא של גלעד שליט. כי כמה פעמים אמרתי שאם ההורים של גלעד שליט באמת היו רוצים לשחרר אותו, אז הוא משעזע, הוא מזמן כבר היה משוחרר. ושאלו אותי בעצם מה זאת אומרת, מה הם יכולים לעשות כדי לשחרר את הבן שלהם. אז כמובן שנשיב לשאלה הזאת, אני רק אסביר שאני לא נכנס לעניין אם זה בכלל טוב לשחרר אותו או לא, יכול להיות שזה גרוע מאוד לשחרר אותו, כי יש גם שיקולים, אבל לא לשחרר אותו כפי שכולם יודעים. אני רק נכנס, רוצה לתת נקודת מבט, מה צריך לעשות, מה ההורים שלו היו צריכים לעשות כדי לשחרר אותו, ואחר כך בעצם נסביר מה מוסר השכל שיש בדבר הזה, כי בכל דבר יש מוסר השכל. הדבר האחרון שבאמת מעניין, זה אם גלעד שליט ישוחרר או לא. גם אם הוא ישוחרר, גם אם הוא לא ישוחרר, בסופו של דבר הוא ימות בכל מקרה. ככה שהשאלה פה זה לא הסיפור של גלעד שליט, אלא אנחנו נדבר על הנושא הזה רק כדי להתבונן דרכו על שכל אחר שיש בעניין. ואם אנחנו נתבונן על הנושא של גלעד שליט, אנחנו נראה שיש פה דבר של פנימי וחיצוני. מה זאת אומרת פנימי וחיצוני? בצורה החיצונית, אם אנחנו מסתכלים כלפי חוץ, מה יכול לשחרר את גלעד שליט? אם ראש הממשלה יגיע להסכם עם החמאס, עם מי שגלעד שליט נמצא אצלו, כן? זה הלבוש החיצוני. מה עושה המשפחה של גלעד שליט? מנסה לדבר עם ראש הממשלה שהגיע להסכם עם החמאס. אומרת לו, תגיע להסכם, שחרר את הבן שלנו, הוא כבר 1,000+ יום בשבי, וכולי וכולי, וכל שאר הסיפור. אבל אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שבעצם כל ההתמקדות של משפחת שליט במה שהם עושים לשחרר את גלעד שליט, זה הכל התמקדות בלבוש החיצוני של המציאות. מה זאת אומרת בלבוש החיצוני של המציאות? הם מתמודדים עם הצורה החיצונית של המציאות, לא עם הצורה הפנימית של המציאות. מה קרה לנו הצורה הפנימית? הנושא מאוד פשוט. בצורה החיצונית של המציאות, ראש הממשלה צריך להגיע להסכם עם החמאס, זה בצורה חיצונית. בצורה הפנימית של המציאות, מי באמת אחראי, מי בסוף יחליט אם גלעד שליט ישוחרר או לא? כי יש שני גורמים שיכולים להחליט את זה. או זה שצריך לחתום על העסקה בצד של החמאס, או זה שצריך לחתום על העסקה בצד של מדינת ישראל. יש רק שני גורמים, מה שנקרא, השכל שבדבר זה ללכת לשורש, תמיד תחפש את השורש. מה השורש? מה השורש ומה הביטוי של השורש? בסופו של תהליך, איך שאמרנו, יש שני גורמים שבידם ההחלטה האם גלעד שליט ישוחרר ומתי. אחד זה מי שאמור לחתום על העסקה בצד של החמאס, אותו אחד שבסוף מקבל את ההחלטה, שהוא יש לו את היכולת להחליט, ומי שנמצא בצד שלנו. עכשיו, מי נמצא בצד של מדינת ישראל שיכול להחליט על אם גלעד שליט ישוחרר או לא? זה ראש הממשלה. עכשיו, הלבוש החיצוני הוא ההתנהלות המדינית. אבל הנקודה הפנימית היא הרצון של ראש הממשלה. ראש הממשלה, לפני שהוא ראש הממשלה, הוא בן אדם. הוא קודם כל בן אדם, ואחר כך הוא ראש ממשלה עם אינטרסים מדיניים, עם אינטרסים חברתיים, עם אינטרסים כאלה אחרים. אבל ראש ממשלה, לפני שהוא ראש ממשלה, לפני שמעניין אותו מה השיקולים הביטחוניים של המדינה, וכו' וכו' וכו', לפני כן מעניין אותו האינטרסים האישיים שלו כבן אדם, האינטרסים האנושיים. עכשיו, מה זאת אומרת בעצם? שעיקר המאמץ של משפחת שליט שצריך להיות מופעל, הוא לא ברמה המדינית, הוא לא ברמה המדינית, ברמה של, טוב, בוא נגיד לראש הממשלה שישחרר את גלעד תמורת המחבלים. כן, כי ראש הממשלה, ברמה האישית, יש לו אינטרס לא לשחרר את גלעד שליט. מה לדוגמה? יש לו גם אינטרס לשחרר, אבל יש לו גם אינטרס לא לשחרר. מה האינטרס שלו לשחרר? לדוגמה, כאשר הוא לא משחרר את גלעד שליט, הוא נתפס בעיני הציבור כאדם שעומד על העקרונות שלו, כאדם שיש לו קווים ברורים, כאדם שיש לו קו אדום וכו' וכו'. ולמה זה האינטרס של ראש הממשלה? זה לא האינטרס שלו ברמה החיצונית, זה אינטרס שלו ברמה האישית, כי ברמה האישית האינטרס של האדם זה הכבוד, זה האגו, זה הדימוי העצמי, זה האינטרס של האדם. בסופו של דבר, למה בן אדם הולך להיות ראש ממשלה? למה? באמת אכפת לו מהמדינה, הוא הולך להיות ראש ממשלה, כי זה מה
ממנו, כי הוא חושב שזה יקדם אותו, זה יגרום לו להרגיש יותר טוב, זה, הוא מרגיש שהוא נותן לאחרים, הוא גם רוצה את הכבוד וכו' וכו'. זה בסופו של דבר זה האינטרס. גם אחד ש... איך שאני מסורג את זה, בסופו של דבר, להיות ראש ממשלה, זה נותן לראש הממשלה משהו ברמה האישית הסובייקטיבית. כאשר הוא ישן בלילה, כאשר בוחרים אותו לראש הממשלה, הוא מרוץ אומר, אני ראש הממשלה, אני המלך, אני השולט, אני המחליט, אוקיי? זה מפרגן לאגו של הבן אדם. וזה בעצם אומר שכדי לשחרר את גלעד שליט, צריך לגרום לראש הממשלה שהוא עצמו יהיה לו אינטרס אישי, אישי פרסונלי כבן אדם, לשחרר את גלעד, לגרום לכך שגלעד שליט ישוחרר. מה זאת אומרת? אם מנסים לשכנע את ראש הממשלה לשחרר את גלעד שליט מכל מיני שיקולים מדיניים, שלא מפקירים חייל בשטח, וכו' וכו' וכו', זה לא מעניין. מה זה מעניין את ראש הממשלה? בסדר, נו, אתם אומרים ככה, יש טיעונים בעד, יש טיעונים נגד, הוא מעדיף את הטיעונים להשאיר את גלעד שליט בשבי, אוקיי? מה שצריך לעשות זה לגרום, ללכת לשורש של הדבר. יש לבוש חיצוני שבנימין נתניהו הוא ראש הממשלה, זה הלבוש החיצוני שלו, אבל יש פנימי, פנימי שהוא קודם כל בן אדם, וכבן אדם חשוב לו הדימוי העצמי שלו עם עצמו, חשוב לו החלומות שיש לו בלילה כאשר הוא ישן, חשוב לו הערכה העצמית של עצמו, חשוב לו הרבה מאוד שיקולים שלא ניכנס אליהם עכשיו, מסיבות כאלה ואחרות, יש לו הרבה מאוד שיקולים שחשובים לו ברמה הפנימית האישית שלו כבן אדם. ומה שבעצם צריך לעשות כדי לשחרר את גלעד שליט, זה לצאת מהקונספט שהמאבק הוא ברמה המדינית, ברמה הפוליטית. המאבק הוא לא שם בכלל. כלפי חוץ זה נראה שיש פה אנשים שמחליטים החלטה ושיש להם שיקולים מדיניים, בעד מדינת ישראל, נגד מדינת ישראל. זה הכל הבל הבלים. בסופו של דבר, ההחלטה מתקבלת כל זמן שראש הממשלה הוא זה שאמור לחתום על, על העסקה, הוא זה שאמור לחתום, הוא זה שאמור להחליט אם יחתמו או לא יחתמו. בסופו של דבר זה אומר שההחלטה מתקבלת לפי מה שקורה בתוך תת המודע של ראש הממשלה. כי מי שמחליט מה ראש הממשלה יעשה, זה לא השיקולים המדיניים. זה בסופו של דבר מה שקורה בתוך התת המודע שלו. נכון שהשיקולים המדיניים כאלה ואחרים משפיעים על מה שקורה בתת המודע שלו, אבל בסופו של דבר מה שקורה זה בתוך תת המודע שלו. ולכן מה שצריך לעשות זה לא להסתכל עוד פעם על הלבוש החיצוני, מה שעושים עד עכשיו, תשחרר אותו, תרחם עליו, כל הדברים האלה, זה לא מעניין, כל השיקולים המדיניים לא מעניינים בכלל. מה שמשפחת שלי צריכה לעשות, היא יכולה גם לבוא לה לייעוץ כמו כל אחד אחר, שאפשר לדון בזה יותר לפרטי פרטים, וזה פשוט לנסות לאתר את הנקודה האנושית בתוך ראש הממשלה, כבן אדם, לפני שהוא ראש הממשלה, ושם לאלץ אותו דרך הנקודה הזאת לשחרר את גלעד שליט. זה הרעיון. זאת אומרת, צריך לזכור, יש לנו פנימי וחיצוני. ברמה החיצונית הוא ראש ממשלה, יש לנו שיקולים מדיניים ושיקולים כאלה ושיקולים כאלה, אבל ברמה הפנימית הוא קודם כל בן אדם. צריך למצוא, צריך לעשות, פשוט לנסות, כאשר מדברים עם ראש הממשלה, נכון שמדברים איתו במישור במישור החיצוני, כי הם מביאים לו כל מיני שיקולים אחרים פוליטיים. אבל צריך לזכור שאתה לא מדבר עם ראש ממשלה, אתה מדבר עם בן אדם, זה העניין. בחיצוני הוא ראש ממשלה, בפנים הוא בן אדם, ופשוט צריך לנסות לדבר לנקודה האנושית שבו. ומה זה אומר לדבר לנקודה האנושית שבו? מאוד פשוט, לנסות לבדוק מה האינטרסים האנושיים, האנושיים לדוגמה, ניתן דוגמה, נגיד נושא שקוראים לו איסורי מצפון. דוגמה, יש מילה בסיסית בעברית, קוראים לה איסורי מצפון, אוקיי? אחד האינטרסים, יש פה הרבה דברים שאפשר להעמיק בהם, אבל זה לא העניין. אחת הנקודות לדוגמה הכי חשובות לבן אדם, זה שבלילה הוא יצליח להירדם. ואחד הדברים שלא מאפשרים לבן אדם להירדם בלילה, זה איסורי מצפון. המצפון, לא מאפשר לאדם להירדם בלילה, הספקות, המצפון, החששות. הדימוי העצמי, הדברים מייסורי מצפון. וכאשר מתבוננים בדבר הזה, צריך פשוט, זה כמו נגיד שמשפחת שליט, מה עושים? אומרים, בוא נלך נעשה עכשיו הפגנה ליד בית ראש הממשלה. למה ליד בית ראש הממשלה? כדי שהוא יזכר בנו.
עכשיו, מה זה עוזר? כלום, הוא נכנס לרכב, נוסע לצד השני, זה לא מעניין אף אחד. לא יצויר שמשפחת שליט הייתה יכולה לשים אוהל ליד המיטה של ראש הממשלה בלילה. איפה שהוא ישן בלילה, שם לשבת ולעמוד. ואיך שהוא בא להירדם, להעיר אותו, להגיד לו, אתה לא יכול להירדם. עכשיו תחשוב על הבן שלי, אל תירדם, גם גלעד שליט לא נרדם. אם האמא של גלעד שליט הייתה אומרת, כמו שאני לא נרדמת בלילה, גם אתה לא תירדם בלילה. כמו שאני לא נהנית לאכול ארוחת צהריים, גם אתה לא תהנה לאכול ארוחת צהריים. אבל איך היא יכולה לעשות את זה? היא לא יכולה להפריע לראש הממשלה לאכול ארוחת צהריים, כן? אז מה עושים? הנושא פשוט. ראש הממשלה הוא קודם כל בן אדם, וצריך להכניס לו בראש מחשבה שתלווה אותו גם תוך כדי שהוא אוכל ארוחת צהריים. עכשיו, זה נכון שזה מה שהם בעצם עושים, הם מנסים להפריע למהלך הציבורי כדי ש... גם בארוחת הצהריים שלו, גם בשינה בלילה, הוא יחשוב על הנושא של גלעד. שגם בחלומות שלו הוא יחלום על הנושא של גלעד שליט. אבל צריך לזכור, עוד פעם, ההתמקדות שלהם היא חיצונית. מה העם רוצה? מה, כל מיני הדברים החיצוניים הקלאסיים, כן? אבל צריך לזכור, ראש הממשלה הוא קודם כל בן אדם, ובן אדם... זה מנגנון מאוד חלש. אם אתה מכיר את המנגנון האנושי, בן אדם זה חיה מאוד חלשה. אם אתה יודע איך עובד הבן אדם, איך חושב הבן אדם, אתה יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה, אתה יכול לעשות עם כל בן אדם מה שאתה רוצה. אין בעיה, בן אדם, מה זה בן אדם? בסדר, בן אדם חושב, אני חכם, אני זה, מה זה בן אדם? זה שום דבר. זה מנגנון שהוא נראה מאוד מורכב, אבל יש לו את הנקודות הורפה שלו, ויש לו את הנקודות חולשה שלו, ויש איפה שאפשר לגעת בו פנימה וכו' וכו'. ובשורה התחתונה, המוסר הסכם, מה שאני בא לומר בכל הפואנטה פה, שבכל תהליך יש חיצוני ופנימי. ברמה החיצונית, יש פה התנהלות של שיקולי ביטחון, שיקולים כאלה, שיקולים אחרים, זה הכל סיפור אלף לילה ולילה. בשורה האמיתית, מה שבאמת בסוף מחליט האם ישוחרר או לא ישוחרר, יכול להיות שהוא צריך להיות משוחרר, אני לא אומר עוד פעם, אני רק אזכיר ואומר, יכול להיות שהוא בכלל לא צריך להיות משוחרר, יכול להיות שיותר טוב שלא משנה מה, לא שכל אחד יעלה על דעתו. אני לא אומר שהוא צריך להיות משוחרר בכלל, שזה גם נושא בפני עצמו. מי אמר שהוא צריך להיות משוחרר? אולי חייל תמורת חייל. מי החליט ש1,000 חיילים תמורת חייל? למה 1,000? למה לא 1? אז 1 תמורת 1, מה? אולי בכלל לא עושים החלפה, אולי צריך לחטוף את ה... יש מלא רעיונות מה אפשר לעשות כדי לשחרר אותו, אפילו בלי להתפשר, בלי להתפשר. יש מלא רעיונות לתת יחס שווה לאסירים כמו לגלעד שליט. יש מלא רעיונות, יש מלא. אבל המסר הוא מה שאני בא לומר, זה שבהנחה שכן רוצים להפעיל את התהליך הזה קדימה, צריך לנסות להגיע לנקודה הפנימית של האדם שמקבל את ההחלטה, שהוא קודם כל בן אדם ורק אחר כך ראש הממשלה. והמוסר הסכם של הסיפור, זה שבכל תהליך ותהליך, צריך לחפש את הסיבה הפנימית. צריך להסתכל על הפנימי, על השורש של הדברים. ועל ידי שאתם מסתכלים על השורש של הנקודה הפנימית, אז התוצאות אפקטיביות פי טריליון, פי אינסוף. ואם מוצאים את הנקודה הפנימית ביותר, ומבינים את החוקיות המדויקת של הדבר, על ידי זה אפשר לעשות עם כל בן אדם מה שרוצים, בלי שום בעיה. ושיהיה לכולם המשך יום של התבוננות פנימית אמיתית. תודה.